ערב טוב רבותיי, אחרי ששמענו את הדברים של מורנו ורבינו אב בית הדין הרב רצון הרוסי, אז האמת שלא נותר לי יותר מדי מה להוסיף על הדברים. כפי שאתם יכולתם להבחין, הנטייה שלנו הייתה לנסות כמה שיותר לדחות את את ההשעיה של מר שאול בן יפונה, מהשיקולים שאב בית הדין פירט אותם. לפני שאני אגע בנקודה שנוגעת לפסק הדין עצמו, אז יש נקודה מעניינת שגם בפסק הדין שהרב הקריא אנחנו דיברנו עליה, וזה למעשה הסמכות של בית הדין בכלל לדון בכספי ציבור בלי שיש תובע לפניו. על פי המשפט האזרחי, המדינה היא התובעת, המדינה תובעת, יש מערכת שלמה של פרקליטות, אבל אנחנו בעזרת השם, כפי שהרב דיבר מנהמת ליבו, אנחנו מצפים למשפט התורה. אז באמת מה כוחו של בית הדין להגן על כספי ציבור? אנחנו מצאנו כמה דוגמאות בעניין. מצאנו שבית הדין יכול להתערב בעניינים של הפרושים מאיסורא. כבוד הרב ציטט מהנושא שמובא בחושן משפט סימן ב' שבית הדין רשאי להתקין תקנות. אני לא יודע אם המוזיקה הזאת בשבילי, כנראה שלא. זה המשפחה של הנאשם כבר חוגגת. פסק הדין. אין למה לשמוח כל כך. מצאנו שבית הדין יכול להתערב בנושא של כספי צדקה, אבל גם כן לא בטוח שזה נוגע לענייננו, בגלל שלגבי צדקה זה עניין מיוחד של, כמו שהגמרא אומרת, שענן יד עניים ענן, ומעורב בזה גם כן עניינים של נדרים, אז הנושא יותר רגיש ויותר מאפשר לבית הדין גישה. אבל איפה מצינו שבית הדין יכול לגעת בממון של אנשים שלא ניצבים בפניו, חוץ מאשר יתומים שהזכיר כבוד הרב בפסק הדין? יתומים גם כן זה עניין מיוחד, שבית דין אביהם של יתומים, איפה אבל בכספים של ציבור? אז זה אנחנו חושבים שניתן ללמוד את זה מהסוגיה שהגמרא במסכת בבא מציעא בדף ל"ח, בדף ל"ט, שם מדובר על נכסי נדרים, סוגיה של רטושים ונטושים, ככה מילים ככה קצת מסובכות ולא שגרתיות. מה שיוצא שם כל פנים מהגמרא, שכאשר אדם לא מסוגל לדאוג לרכוש שלו, בית הדין מצווה לדאוג לרכוש שלו. ויש בעניין הזה לשון מעניינת בטור, בסימן רפ"ה, הטור אומר, מוטל על בית הדין לשקוד על תקנתם של נכסי שבוי כדי שנכסיו לא ירדו לטמיון. לשקוד, זו מילה מעניינת, לשקוד. זאת אומרת שבית הדין צריך לעיין ולהפוך בדבר. אם הדברים אמורים בנכסים של אדם שברח, שאין לו גישה לנכסים שלו, ובית הדין מצווה לשקוד על תקנתם של הנכסים, ודאי בכספי ציבור ששילמנו ארנונה ואנחנו משלמים מיסים, ברור שבית הדין מצווה להיכנס לעניין, גם אם אין תובע ספציפי בפניו, בית הדין מצווה לדאוג לעניין. ולכן מזה נובעת הסמכות של בית הדין לדון בנושא כזה, ואנחנו מקווים בעזרת השם שבאמת יהיה משפט התורה שבתי הדין ידון בדברים, ולא כמו שהזכיר, בזה אני מאמץ את מה שאמר כמדומני הסנגור, שאין דן יחידי אלא בורא עולם, צריך שבית דין ידון בדברים ולא דן יחידי, פקיד נכבד ככל שיהיה. עכשיו נקודה שנייה, מה שליבנו בינינו, זה בנושא של מעמדו של נציג הציבור, של איש הציבור, הכוחות, הוקטורים שנדרש, שהוזכרו כאן, שצריך לאזן ביניהם, זה מצד אחד החפות של נציג הציבור, יש לו מה שנקרא את חזקת החפות, ואסור להרשיע אותו אלא בראיות ברורות. מצד שני יש את האינטרס הציבורי שידאגו לרכוש. אבל אנחנו חושבים שדווקא מתוך הדברים שהתעוררנו לזה בליבון חברים ביחד, הרב עורר את העניין, שדווקא מתוך ההלכה המיוחדת הזאת של תלמיד חכם שצריך לחסות את חטאיו, ואם רואים שחטא בלילה לא לערער אחר בבוקר כי ודאי עשה תשובה, אז הדברים האלה נכונים גם, איך אומרים, בשינויים המחויבים, נכונים גם לגבי נציג ציבור. תשאלו מטבע הדברים, מה נוגע? תלמיד חכם? זה תלמיד חכם. מה זה נוגע לנציג ציבור? הרי אין מעמידים פרנס על הציבור, אלא אם כן קופה של שרצים תלויה מאחוריו. איך בכלל ניתן להשוות בין הדברים? אז מה שחשבנו, שבאמת, כשאנחנו מדברים על תלמיד חכם שיש חובה לחסות אותו,
לחסות את מעשיו ולדון אותו בצורה, בצורה שונה, זה לא רק נובע מכבודו האישי של תלמיד חכם. זה גם נובע מהאינטרס של הציבור. אם אנחנו ניתן בקלות לדון תלמידי חכמים ולרנן אחריהם, אז מה שיקרה, התלמידי החכמים יאבדו את מעמדם, ותלמידי החכמים הם חוץ שדרה של לעם ישראל. ואי אפשר שמעמדם יפחת. לכן אמרה התורה, לכן אמרה ההלכה, תדון אותם בצורה קצת שונה, לא לגמרי, אבל תדון אותם בצורה קצת שונה. במובן דומה אנחנו רוצים לומר לגבי נציגי ציבור. התחושה שקיימת, התחושה שקיימת אצל בית הדין היא שהאצבע על ההדק לדון נציגי ציבור היא קלה מדי. עכשיו מה שקורה, מערכות מתמוטטות, אנשים יגידו, רגע, מה אני אשלם? מה אני אשלם ארנונה? מה אני אשלם מיסים? אם זאת המידה, כולם גנבים, כולם גובים, כולם לוקחים. האינטרס של הציבור הוא שנציגי הציבור ישמשו כמה שניתן יותר זמן, ושלא יעבירו אותם מתפקידם, כי גם התורה רוצה שתהיה חברה מתוקנת, חברה שתתנהל ותתנהל על פי דין תורה. לכן אנחנו אימצנו את הגישה שככל שניתן יש להמתין בהשעיה של נציג הציבור. וישנה עוד נקודה שחייבים לקחת אותה בחשבון, והיא לגבי דיני הראיות. דיני הראיות על פי דין תורה הם שונים לגמרי מאשר, שונים במידה רבה מאשר דיני הראיות על פי המשפט האזרחי, ואדם יכול להרשיע את עצמו, עדי מדינה, דברים שמאוד בעייתיים על פי ההלכה. לכן חשוב שדנים את נציג הציבור, ידונו אותו על פי ההלכה, גם מתוך האינטרס שלו וגם מתוך האינטרס של הציבור, שהחיים החברתיים יהיו שלווים והחברה תתנהג כמו שצריך. תודה רבה. ועכשיו עוד דעי.